הקשות והמסתוריות באירופה בשנים האחרונות. 13 שנה לאחר היעלמותה של מדלן מכאן, טוענת משטרת גרמניה, מצאנו ככל הנראה את האדם שחטף ורצח אותה. Ermittelt die Staatsanwaltschaft Braunschweig gegen einen 43-jährigen deutschen Staatsangehörigen wegen des Verdachts des Mordes. Daraus können Sie entnehmen, dass wir davon ausgehen, dass das Mädchen tot ist. החשוד הוא קריסטיאן ברוקנר, אסיר שהורשע ב-2018 באונס תיירת אמריקנית לפני 18 שנה. מה שהוביל אליו הוא טיפ מאדם שטען כי ברוקנר סיפר לו כי הוא יודע בדיוק מה קרה למדלן ואף הראה לו סרטון שבו הוא לכאורה אונס את התיירת. Bei den Beschuldigten handelt es sich um einen mehrfach vorbestraften Sexualstraftäter, der unter anderem auch wegen sexuellen Missbrauchs von Kindern bereits verurteilt wurde. Derzeit verbüßt in anderer Sache eine längere Haftstrafe. כאן החלה חקירה משותפת של משטרות בריטניה, גרמניה ופורטוגל. במהלכה התגלה כי ברוקנר קשור לשני כלי רכב חשודים שעלו במהלך החקירה. ראיה נוספת היא שיחת טלפון ארוכה שקיבל החשוד הגרמני זמן קצר לפני שמדלן נראתה בפעם האחרונה. החשוד, כמו גם האדם שהתקשר אליו, שהו בתוך כפר הנופש בזמן ההיעלמות. The Metropolitan Police describing this as a significant moment. Frankly, I think it's the biggest breakthrough that there's been in this case since the case began. And of course, importantly, the man is in prison in Germany already, so he doesn't have to be hunted down. מקרה אונס התיירת האמריקנית חשוב משום שברוקנר פרץ לביתה כדי לגנוב רכוש כפי שנהג לעשות. זה מסתדר עם הערכה שהייתה לחוקרים כי מדלן נחטפה תוך כדי שוד. ברוקנר היה על הכוונת של החוקרים אולם הוסר מרשימת החשודים האפשריים עוד בתחילת החקירה. He used the vehicle to live in and certainly the week preceding he was in there living so he would move around the area using that van as probably his base. A 3-year-old British girl has gone missing while on a family holiday in Portugal. מדלן מכאן נעלמה במאי 2007 במהלך חופשה משפחתית בפורטוגל. הוריה אכלו ארוחת ערב כמה עשרות מטרים מדירת הנופש, כשחזרו גילו שנעלמה ממיטתה. If that person is you, we understand that you may be staying silent because of fear for yourself or for a misguided loyalty to other people. But you must understand that you hold the key to ending all this despair and anguish. מאז נפתחה חקירה חוצת מדינות, סיקור תקשורתי נרחב, עלו אין ספור השערות מה קרה, אפילו האשימו את ההורים כחשודים אפשריים. אבל לא התגלה ולו קצה חוט. לפני שנתיים הודיע משרד הפנים של בריטניה על הקמת מבצע מיוחד, Operation Grange, ותקצב אותו ב-11 מיליון פאונד. We don't know whether Madeline's alive or dead, but there is no evidence that she's dead. And she's a missing child and she's completely innocent. הוריה של מדלן מסרו בתגובה הצהרה ובה הודו למשטרה ואמרו כי לא איבדו תקווה אולם הם מציאותיים. תמונתה של מדלן, מדי, כפי שמכנים אותה, התנוססה הבוקר שוב בעמודים הראשיים. לסיפור הזה כבר לא יהיה כנראה happy end.